היא בעזרת השם נקראת שבת שירה, על שם שירת הים שנמצאת בה, צאת ישראל ממצרים, גאולה, בעזרת השם, בקרוב אצלנו, גאולה שלמה, הגאולה האחרונה, עם הניסים הגדולים, לראות איך האויבים שלנו, בעזרת השם, ככה צוללים בתוך הים, וינער השם. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים כי קרובו, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי ישביע את בני ישראל למור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם והעליתם את עצמותיי מזה איתכם. ויסעו מסוכות ויחנו ואיתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן להנחותם הדרך. ולילה בעמוד אש להעיר להם ללכת יומם ולילה, לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. טוב, יש פה הרבה עריכות דברים בפרשה הזאת, יש הרבה מה לקרוא, אבל בואו באמת רבותיי נתבונן קצת. ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. ויסב עם ישראל יוצאים ממצרים לאחר שיבוד של 210 שנים במצרים. בתכלס זה צריך להיות 400 שנה, אבל חישב הקדוש ברוך הוא את הקץ, קץ זה גימטריה 190, אותו 190 מזמן של יצחק עד לאותו היום, 210 שנים, מושב בני ישראל אשר ישבו באמת בארץ מצרים, 210 שנים. כך אומרת התורה. 210 שנים של שיבוד נורא והיום. שבירת הגוף והנפש. ריסוק, לראות איך הכל כביכול, שום דבר לא הולך, עבדים, אנשים נהרגים, אנשים נפצעים, אנשים בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, בלי אוזניים, פרעה עורף כל יום ראשים של ילדים, תינוקות, רוחץ בדמם 300 כל יום, נורא ביום, פשוט קושי שיעבוד נורא ביום שאי אפשר לתאר לשער. והנה, רבותיי, סוף כל סוף, מכת בכורות, ויאללה. הביתה, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. יאללה, לכו. ואז הם יוצאים ממצרים, על צבאותם, בעצם היום הזה יצאו בני ישראל מארץ מצרים. יוצאים על צבאותם, אנשים, נשים וטף, אחד לא נשאר שם. אחד לא נשאר בארץ מצרים. נשארו. התבלבלתי, נשארו. כמה יצאו ממצרים מתוך היהודים? וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. יש אומרים אחד מחמש, יש אומרים אחד מחמישים, ויש במדרש אחד מחמש מאות. אחד חלקי 500 יצאו, והשאר מתו במצרים. איזה איפה? במכת חושך. למה דווקא במכת חושך? שלא יראו המצרים, הנה כדרך שהם מתים, גם הם מתים. לכן הרג אותם בחושך שלא יראו המצרים. למה הרג אותם? כי לא האמינו שיגאלו ולא רצו להיגאל. יש אנשים שלא מאמינים בגאולה, ומי שלא מאמין בגאולה פשוט לא ייגאל. הגמרא במסכת סנהדרין פרק חלק אומרת, מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יקום בתחיית המתים. מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יקום בתחיית המתים. וזה, הגמרא מביאה ראיה ממי? מאדוני רם, אדוני רם על המס. מה היה איתו? היה רעב גדול בעם ישראל. רעב נורא והיום. היו אוכלים כבר את החמורים ואת הסוסים וגם זה נגמר. אין מה לאכול. עד שאתם מכירים את הסיפור עם גחזי ושלושת בניו, שהיו מחוץ לעיר כי הם היו מצורעים, והארם, חיל ארם הגיעו להילחם עם עם ישראל, אבל הקדוש ברוך הוא נתן להם מכה נוראה. איזה מכה? עשה להם קולות ברקים מן השמיים, כאילו רודפים אחריהם להרוג אותם, וכולם ברחו. המלך, ששמע באיזה מצב, קלט כבר באיזה מצב עם ישראל נמצא, כי שתי נשים באו אליו, בדין, מה הדין? תשמעו איזה דין מפחיד. אמרו לו, אדוני המלך,
האישה אחת אומרת על השנייה, תראה את האישה הזאת איזה מרשעת. אמר לה, מה קרה? אמרה לי, אתמול בואי נאכל את הבן שלך, ומחר נאכל את הבן שלי. אתמול אכלנו את הבן שלי, מחר הגיע, לא רוצה לתת את הבן שלה לאכול. אומר, שמע את זה קראת הבגדים שלו. אמר, איפה אלישע הנביא? אם הוא לא עושה עכשיו משהו, אני הורג אותו, הוא שלח להרוג אותו. אני חייב להתעשה. מי שהמריד אותו לעשות את זה, זה היה אותו אדון אירם, אותו אחד שהיה על המס, ואמר לו, תהרוג אותו. אבל בסוף זה מה שקרה לו גם כן. מה היה? הם הגיעו לאלישע, ואז אלישע אמר, תגידו למלך. תגידו למלך, תגידו למלך שכעת מחר, מה זה כעת מחר? כעת מחר, בשעה הזאת, מחר. נגיד היה שעה 12 בצהריים, מחר בשעה 12 בצהריים, מחר בשעה 12 בצהריים, שעה סולת בשער שומרון בשקל. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר, משיא הרעב לשיא האושר, זה משהו לא נתפס בשכל. תגיד לי, מה אתה אומר? מה? זה כמו תגיד עכשיו, מחר, יגיע לפה, כל אחד יקבל מנה שווארמה עם שתייה ועם כל התוספות בחצי שקל. תגיד לי, מה אתה רציני? מאיפה? מדבר איתך עכשיו פה שהמצב, ברוך השם, יש אוכל. הוא אומר להם אותו דבר, אבל כשיש רעב. מחר, פיתה עם שוארמה, עם כל התוספות, חצי שקל. נסתכל עליו אדוני רם, ואומר לו, תגיד לי, אדוני, היעשה השם הרובות בשמיים, היה כדבר הזה? גם אם ירד מהשמיים, לא יכול להיות כזה דבר. אמר לו, אלישע הנביא, אתה לא מאמינה? משם תראה, ומשם לא תוכל. אתה תראה בעיניים שלך, כי לא האמנת במה שהנביא אמר, אתה תראה שזה יקרה, אבל אתה לא תוכל. מה קרה? אלישע הנביא אומר את מה שאומר, זה בדבר השם. אתה שואל שאלות, דבל את המוח. הנביא אומר לך, מה אתה? אלישע הנביא יש לו מספיק קבלות להוכיח את עצמו, וואו וואו וואו, מי שיקרא, כמה, ספר שלם רק מספר על הניסים של אלישע הנביא. שביקש שיהיה פי שתיים ברוחו של אליהו הנביא, יהיה הנה פי שניים ברוחך. אני רוצה להיות פי שניים ממך, הוא אומר, אלישע היה תלמידו של אליהו הנביא. אמר לו, תראה, אם כשאני אלך מעליך, אתה תראה אותי הולך, אז תדע לך שקבלה התפילה שלך. והוא ראה, הוא קיבל פי שניים ברוחך. פי שניים ממה שעשה אליהו. רבותיי, אומר לו, תגיד לי, אתה לא מאמינה? אין בעיה, אתה תראה ואתה לא תוכל. איך זה יכול להיות תראה ולא תוכל? תכף תשמעו. מה קרה? אלי גחזי ושלושת בניו נמצאים חוץ לחומה, והם רעבים. מה הם אומרים? אמרו לעצמם, תראה, לכו ונפלה במחנה הרם. אם יחיונו, ונחיה. ואם ימיתונו, גם ככה נמות ברעב. אז אין מה להפסיד, נכון? למות במילא נמות. אבל אם נלך לשם, אולי יקבל עוד אוכל, אולי יקבל משהו. הלכו לשם, מה הם רואים? הסוס אסור. סוסים קשורים. המחנה פתוח, האוהלים פתוחים, מלא נעליים. הכל עמוס באוכל, הכל עמוס בשפע. אין אף אחד. האוהל הראשון, האוהל השני, האוהל השלישי. אלה התחילו לבלע. אוכלים, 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 אוכלים. פתאום אומרים אחד לשני. שמעו, אנחנו עושים פה עוון. זה יום בשורה, אנחנו אוכלים, מה עם אלה כל השם בזה? אנחנו נודיע למלך שככה יש, שיבואו ויקחו. אמרו למלך, אמר המלך, רגע, אולי זה הרם האלה עשו לנו מלכודת, יודעים שאנחנו רעבים, אנחנו נצא לאכול, אז יבואו עלינו. קודם כל יש נחיינים שיבדקו. הלכו לבדוק, ראו כל הדרך נעליים. מה, הם ברחו בחופזם. למה? השם ישמיע להם קורת מהשמיים, חשבו, טילים יורדים על המוח שלהם. ברחו כולם. באו, לקחו את כל מה שהם במחנה הרם, למחרת, בשעה שאמר הנביא, שעה סולת צהורים בשקל. אדוני רם הזה יצא לראות, ראה, וירמסו העם בשער וימות. הוא ראה, אבל כולם מרוב שרצו לאכול דרכו עליו, דרסו אותו והוא מת. אומרת הגמרא, תנא הוא לא האמין, הוא לא יאכל. מי שלא מאמין, לא יראה. יראה ולא יאכל. רבותיי, מי שלא מאמין בגאולה, מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יקום שם. שתדעו, יש, ראיתי פעם במדרש שאומר, יקום, יאיר אותו השם. יקום, ייתן לו לראות שיש תחיית המתים, ויוריד אותו חזרה. רק תראה שיש.
חזרה, חזרה למעברה, מהול. בום. לא מתה לא מאמין. אני לא מצליח להבין באמת, למה אדם לא מאמין את חיית המתים? מה, איך יכולה להיות שמת יקום? תגיד לי, וזה שאדם נוצר מכלום, זה כבר כן מסתדר לך בזה? פתאום יוצא תינוק. מה אתה בוחר? איפה הגעת? מי זרק אותך לפה, ימדרו? מאיפה הגעת לפה? זה חיים מכלום. מטיפה, של טיפה, של טיפה, של טיפה, זה הרי, זה זרעון אחד מתוך מיליונים שנקלט, שאי אפשר לראות אותו במיקרוסקופ בקושי, מזה נהיית כזה גודל, תראה איך אתה נראה, בטטה 200 קילו. ראיתם עצי סקוויה? אתם יודעים מה זה סקוויה? 100 מטר גובה. העובי שלו היא מלא. אתם יודעים איזה גודל? מאיפה זה התחיל? זרע כזה קטן שהיה באדמה, נרכב, סקוויה. וואו. It's a wonderful. וואו. מי עשה את זה? טמבל. זה הטבע. מי זה הטבע? הטבע בגימטריה האלוקים, אולי? אולי תפתח את האוזניים ואת העיניים שלך פעם, ולא תהיה שוטה? תסתכל איזה בריאה מדויקת. תסתכל מה זה העץ פרי, עושה פרי למינו. כל העץ יש בו כבר את מה שיעשה את הבריאה הבא בתור. מי זה יצר את הדבר המופלא הזה? אתם יודעים שיש עץ זית זכר ועץ זית נקבה? יש דקל זכר ודקל נקבה? אתם יודעים שאם לא יעברו אבקנים מהדקל הזכר לנקבה, לא יצא מן התמרים לעולם? נו, ומי יעשה את זה? ישלח את הדואר. מה אתה אומר? אתה רוצה לעבוד בעירייה, אחי, להעביר אבקנים? תגיד לי, מה אתה, מסתול? מי עושה את זה? דבורים, זבובים, פרפרים, עטלפים, כולם באים למצוא ספור, הולכים לשם, אופ, האבקנים עוברים, וואלה! מי עשה את זה? מי עשה את הקשר הזה בין המונית לבין ה... מי עשה את זה? לא, הוא ציצה לג'טלי, והוא הזמין. בן אדם, שלא תהיה קוקו, תפתח את העיניים שלך ותראה את הבריאה. תתחיל להבין שאם אתה מאמין שמכלום נהיה בן אדם, פה יש בן אדם כבר, הוא מת. יש בן אדם שלם, רדיים, רגליים, ראש, הכל בסדר. לפני שנייה הוא נשם. וואו, הוא מת, אני לא מאמין, אני לא מאמין, אם הלך יכול להיות, הוא מת. ואם עכשיו הוא יחזור לחיים, אני לא מאמין, איך הוא חזר. לא האמנת שהוא מת. שנייה, לפני שנייה הוא נשם. למה אתה לא מאמין שהוא חוזר לנשום? תגיד לי, שאתה הולך לישון בלילה, אתה מאמין שאתה קם בבוקר? גם יושן זה מת. הוא מקיים אמונתו לישנה עפר. המתים נקראים ישנים. אז מה, מי שישן בלילה הוא מת, הוא לא קם בבוקר? כן. חגלת. אם היינו רגילים שיש מתים וקמים, מתים וקמים, לא היינו שואלים שאלות. אתם יודעים, אם השמש לא הייתה אף פעם, לא היה שמש. בעולם לא היה שמש בעולם. לא היה שמש בעולם, היינו חיים בחושך. היינו ערפדים. כמו עד אלפים היינו. יום אחד, כשהוא חיים אומר למשה רבנו, לך, תודיע על ישראל, מתנה את הטובה שלי לבית גנזי, ושמש שמה, תודיע להם. מחר בבוקר, ישירו שהשמש עולה. לא, לא, לא. אתה יודע מה זה? מחר בבוקר. רבותי, אנשים לא יושנים כל הלילה. וואו, תראה, צבע אדום. צבע אדום זה לא נשמע טוב. לא נשמע טוב בכלל. מי שגר בדרום שמע את המילה הזאת, ישר ברח. לא טוב. הידימו פני המזרח. לאט לאט רבותיי והשמש עולה. והנה רבותיי, יש לך כבר קרוב לזריחה. העולם מהיר, אבל אתה עוד לא רואה את השמש, את הכדור עצמו. ופתאום השמש עולה עד שהיא מגיעה לעמוד בראש כל אדם במחצות היום. איזה אור, אימאלה! אתם יודעים איזה התלהבות הייתה בעולם? אנשים לא מפסיקים... וואו, וואו! למה היום אתה לא מתלהב? התרגלת. אם אדם הראשון היה נולד בגיל 20, אם אדם היום היה נולד עם שכל של בגיל 20, השאלה הראשונה שהוא היה שואל, מה זה פה? מי עשה את זה? מי עשה את זה? מי עשה את זה? תגיד מה אתה מפגר, מי עשה את זה? מי עשה את זה? זה ככה. ככה? ראיתם פעם אחד נכנס למטבח לאכול? רואה איזה אוכל טעים? מוזג לעצמו צלחת? מי עשה את זה? לא יודע, היה פה מישהו זרק דינמית, יצא אוכל, אחי. זה השפוז בכפייה דברים כאלה. מה זה הקשיגונות האלה?
מי שם בתוך הפרי הזה את כל הטעם המיוחד הזה של המנגו, של התפוז, של האשכולית, של הלימון? יש אנשים, וואלה, אם לא היה לימון בעולם, היו מתאבדים. מה, אין לי לימון, אחי, אין לי אבוקדו, אנשי, על הדג, מה? טורקים בלי לימון, ביתים. זהו, שלח אותם, גמור איתם. לא חיסר בעולמו כלום. אנחנו מברכים עוד מעט, פסח מתקרב, צעדי ענק, טק, אנחנו כבר בראש חודש ניסן. מברכים ברכת האילנות, ברוך אתה השם אלוקים לך העולם שלא חיסר בעולמו כלום, מברך בבריאות טובות ואילנות טובות, להענות בהם, להתנאות בהם, לא משנה בני אדם. לא חיסר בעולמו כלום. לא חסרים בעולם שום דבר. אין עוד משהו אחד שיכול להוסיף כדי לשפר את הבריאה הזאת. מדויקת, בצורה אבסולוטית. שלא רוצה להאמין, שיסגור את העיניים שלו. אין בעיה. אתה לא מאמין? אתה לא תוכל משם. אתה לא מאמין בתחיית המתים? לא תקום. לא תאמין בגאולה? לא תיגאל. אז אני לא מאמין. מה? אז אמרת לי את זה. אז איך אני כן יאמין? מה, זה הכרחה? אמונה אי אפשר להכריח. אמונה צריך לרצות להאמין ואז להתבונן. כשאתה רוצה להאמין, אתה תאמין. פרעו לא רצה להאמין. רבותיי, ראיתי באחד הספרים כותב, מה היה הנס הכי גדול בקריעת ים סוף? פעם שאלו מה היה הנס הכי גדול שהיה במגילת אסתר. אתם יודעים מה התשובה? פרסי עשה סעודה. עזק וברור. מה הנס הכי גדול שהיה בתוך קריאת ים סוף? אתם יודעים מה הוא היה? תגידו, נקרא הים! המים עמדו! איך שהמצרים באו נפלו עליהם! שהמטומטם הזה פרעו מעז לרדוף אחרי בני ישראל להיכנס לתוך הים. אין יותר משוגע מזה. ראית מה קרה לך עד היום? לא למדת לקח? אם תכתוש את האוויל במכתש לא תסור ריבלתו ממנו. קח את המטומטם, תכתוש אותו, הוא יקום יעשה אותו שטויות. הוא לא ישתנה. מי שדמיין לעצמו, ושמעתי אנשים ואמרתי להם, תראו שאתם תתבדו. אל תדאג, אתה תראה השמאלנים השתנו. הם השתנו, הם יהיו הרבה יותר גרועים. תראה מה קרה, בשביעי לאוקטובר, נו, מה קרה? מה קורה היום? חוזרים להפגנות. משתמשים בשבועים כשבועים, משתמשים בהם בשביל לעצור את המלחמה. כן, תצאו מעזה. ותיתן לסינואר לשלוט חזרה. הכל תעשו, זה שבועי, מה? איזה אוהבי אדם. עדים פשוט. אנשים אמרו שהם השתנו. נכון, השתנו. הרבה יותר קוראים מה שהם היו. לאנשים האלה אין אלוקים. האנשים האלה טובת עצמם עומדת מול העיניים שלהם ותו לא. פרעו, מה שעמד מול העיניים שלו, זה לא טובת העם שלו. כשהעם שלו מת, זה לא מעניין אותו. טובת עצמו. אני ואפסי עוד. שימו לב, כשהמצרים יצאו למלחמה, מה כתוב שם רש"י אומר? בלב אחד, כאיש אחד. כשעם ישראל הגיעו למעמד הר סיני, כתוב כאיש אחד, בלב אחד. מי שיכול להסביר מה ההבדל בין בלב אחד, כאיש אחד, בין איש אחד כלב אחד, כאיש אחד בלב אחד? אתם יודעים מה ההבדל? זה הבדל תאומי. זה שיעלו שמיים ירדו תאומות. בלב אחד, כאיש אחד, לב זה רצונות. לב אחד כאיש אחד. המצרים זה לב אחד כאיש אחד. הם מתאחדים, למה? למה פרעה יצא למלחמה, יצא אחרי עם ישראל? מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? רש"י על המקום שואל שאלה. מה זה מה זאת עשינו? אתם אמרתם להם שיברחו מפה. אתם אמרתם לפרעה, עוד מעט כולנו מתים, אתם תדע כי עבדה מצרים. מה, אתם השתגעתם? מה קרה? אומר רש"י, אתה התבלבלת. פרעה אמר מה זאת עשינו כי שילחנו ישראל לעובדנו, הוא ראה את טובת עצמו. מה היה עם מתי? שימותו על קדושת שמי, מה אכפת לי מהם? מי מעניינים בכלל? ימותו, שימותו כמה שהם רוצים, שימותו עוד יותר ממה שהם רוצים מצדי. העם למה יצא? אומר רש"י, לא, הם לא הלכו בגלל כי שילחנו את ישראל. בגלל שעם ישראל הרי לקחו מהם כלי כסף, זהב. בואו נה, כל הכסף שלנו לקחו את הדתיים האלה. בואו נרדוף אחרי. זה רדף בגלל מטרה אחת, והם בגלל מטרה שנייה. בלב אחד, הלב שלהם, הרצון שלהם זה לב אחד. לב אחד, וממילא הם נהיים כאיש אחד. אז בגלל הרצון הם מתחברים. ברגע שהרצון יתבטל, מה יקרה? כולם נפרדים. ועם ישראל זה קודם כל כאיש אחד. קודם כל כאיש אחד. קודם כל אנחנו אחד. אחר כך בלב אחד. אחר כך יש לנו גם אותם רצונות. וגם אם לא יש אותם רצונות, אנחנו עדיין אחד.
כי גם אם לי יש כמה רצונות בתוך הגוף שלי ואני אחד, אני לא רב עם עצמי, לא ראיתי אחד שיודע לעשות בוקסו. או לא ראיתי. ההבדל הוא עצום, ההבדל הוא תהומי. רבותיי, תדעו לכם, אנשים שמתנהלים לא בדרך של תורה, לא בדרך של יראת שמיים, לא בדרך של ואהבת לרעך כמוך, שאכפת לו באמת מהזולת, תדעו לכם, כל מגמתם, אך ורק להנאת עצמם, הלוואי ואני הייתי יכול להגיד מילים כאלה, זה דברי חז"ל, לא שלי. רק אני יראת אלוהים במקום הזה והרגוני על כל דבר. על דבר אשתי ועל כל דבר. חיים לא שווים לירה. הם יפסיקו את המלחמה, הם גרמו שיהיה פה בר מינן, לא יודע מה יעשו פה המחבלים, ובלבד שהם יקבלו שלטון וכיסא. כאילו, תוציאו את החטופים! כאילו החטופים צאים באמבטיה, יאללה, קחו אותה. איזה תוציאו את החטופים? בואו נעשה בחירות! רגע, רגע, ואם יהיה בחירות, אז מה יהיה? אז מה? איך שיהיה בחירות? לפיד יבחר? יאללה. ובאו ציון ורעינה ושמחת העולם על ראשם. מה הוא יעשה? אתם יודעים מה הוא יעשה? יחזיר את תל אביב גם. וגם איתי מה שהוא יעשה. זה מנהיג לפיד. אם הוא היה אחרון בגלובוס, לא הייתי שם אותו בוועד בית. בוועד בית לא הייתי שם אותו. הלך, החזיר, אתם זוכרים? הדפקט הזה מה עשה? החזיר להם שם ללבנון, לחיזבאללה, החזיר להם את כל הנפט שם, החזיר להם. איזה צדיק, בלי להתייעץ, בלי כלום. לזה קוראים מנהיג? אם זה מנהיג, אני טייס. מנהיג. הוא לא יודע להניג את עצמו, הוא רוצה להניג את העולם. אין לו שום מושג בענייני צבא. הוא, הממשלה הזאת לא יודעת להתנהל. הם לא מבינים. היית בצבא בחיים שלך? כן, הייתי בעיתון במחנה. מה עשית? אכלת במבה? שתית קולה? מה עשית? מי אתה בכלל? מאיפה הגעת לך? מי היה אבא שלך? ספר לנו קצת על ההיסטוריה שלך. מי המשפחה הזאת? שונאי תורה? שונאי אלוקים? תגיד לי, מי אתה בכלל? את מי אתה חושב שאתה מעניין בכלל? למה אתה חושב שאתה בכלל ראוי למלוכה? אני אמלוך? רבותיי, תדעו לכם, אדם שלא מחובר לערכים שלו, הוא תלוש מעצמו ומהעולם כולו. תדעו לכם, צריך אדם להיות מחובר לערכים. מחובר לשורשים, מחובר לתורה ויהדות, מחובר לעם שלו. כשאדם מחובר לערכים, הוא מחובר גם לעם שלו. אם הוא לא מחובר, אין לו עם. מתי? אין לו עם. תדעו לכם, אין דבר כזה עם. כל האומות בעולם הם לא עם. אין ביניהם דבר כזה של אחדות. אין מציאות של אחדות. אתם זוכרים את ארורי? ארור המן? זה שנהיה, שעשו ממנו, איך קוראים לבשר התחון הזה שאנשים אוכלים? יש כזה, לא, לא, בשר תחון, אוכלים אותו חי ככה. ועשו אותו בשר תחון בקיצור, עם מח שמו. קרוב אצל כל החברים שלו בעזרת השם. עם פלפל למעלה. המטומטם הזה, הוא היה עושה עסקאות עם ישראל. בעסקאות חטופים הוא היה מדבר. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר ככה. כשהוא היה אחראי על העסקה, הוא היה פה בכלא שלנו. כל החמורים שאתם מכירים, כולם היו בכלא שלנו. סינואר היה בכלא שלנו והיה לו גידול בראש והצילו אותו. צדיקים. צדיקים. אני הייתי מוכן להיות המטפל של המחלקה. הייתי מזריק לו ציאניד, הייתי מזריק לו. רוצח! מתואב שאי אפשר לתאר בכלל. כזה דבר משחררים מהכלא. מה הדרישה של החמאס? שכחו את כל החיילים, את כל המחבלים שבאו לפה באותו היום, וכל המחבלים, ותצאו מעזה, בואו כנסו לפה, תשלטו, ביי, תביאו את החטופים. כולנו נהיה חטיפים אחר כך. יוכלו אותנו. ליצנים, ליצנים, ליצנים. לא יאומן כי יסופר. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא עשה את העסקה של גלעד שליט שהביאו שם אלף וכמה מחבלים בשביל גלעד שליט. הוא היה זה שעשה את העסקה. אתם יודעים מה הוא אמר? קשבתי למילים שלו, השמיעו אותו ברדיו. מה הוא אמר? וואלה, אתם היהודים, משהו לא ברור אתכם. אין דברים כאלה בעולם, וואלה, אצלנו ערבים יתנו אלף בשביל אחד. אפילו אחד בשביל אחד אני לא יודע אם יתנו. ככה הוא אומר, וואלה, זה משהו מיוחד אצלכם. אתם יודעים למה? כי אנחנו אחד. אצלם? אמא שלך מתה. קרוב אצל אבא. מתה, מתה, מה נעשה?
קח לו את זית, הוא יתאבד. קח את היתאבא שלו, בסדר. ארבע אבות נזיקין, אשור, רבו, רמבה, ואוויר, יש עוד שלוש. מה צריך את אבא שלו? בעם ישראל, רבותיי, הוא התפעל מזה. הוא אמר, וואלה, בשבילנו זה מאוד טוב. בשבילנו זה טוב, למה הוא לוקח אחד קבל אלף? אבל הוא אמר, אצלנו, או בעולם, אני לא מכיר דבר כזה מה שיש בעם שלכם. אפילו המהלך רע הזה, ענה, אמן בעל כוחו. זה אנחנו. אנחנו, רבותיי, תדעו לכם, כולנו בני שאחד אנחנו. אבל מי שמנותק מהשורשים שלו, הוא שקרן ורמי, והוא מרמה הרי את עצמו. ואם את עצמו ירמה, איך לא ירמה את העולם כולו? הרי את עצמו הוא מרמה והוא לא רוצה להאמין באלוקים. בתוך סתר ליבו הרי הוא יודע את האמת. הוא מרמה את עצמו ולא רוצה להאמין בתורה. אתם יודעים, שבוע שעבר סיפרתי לכם, אני חושב שזה היה שבוע שעבר, שסיפרתי לכם על אותו מנהל בבית ספר עם התפילין. אתם שמעתם מה היה אחרי זה, הראו לי סרטון, התעלפתי. אמרו שיש שם איזה אחד שהיה בממשלה פעם, הביאו אותו לתוכנית בטלוויזיה. אתם יודעים מה הוא אמר? יושב שם חרד, יהודי דתי, והוא יושב, אומר, אם אני הייתי שם, וואלה, המורה הזה, הסבא קטנה, הייתי מפוצץ אותם על התפילין. לא, למה? מה כל כך רע בתפילין? אומר לו, תפילין זה עבודה זרה! הוא אומר לו, תגיד לי, הדתי אומר לו, תגיד לי, אתה נורמלי, תפילין זה עבודה זרה? תפילין זה כתוב בתורה, זה היה בפרשה שבוע שעבר. קדש לי, והיה כביכה, שם כתוב, כשזיכרון בעיני, כשאתה לא תלדיך, זיכרון בעיניך, תחבוד בעיני... לא, לא, זה ההמצאה של הדתי! ותגידו לי, באמת, אם זה באמת עבודה זרה, הוא כל כך כזה אחד צדיק שנלחם בעבודה זרה, מהו אליהו הנביא? אולי שיעלה להר הכרמל ויעשה איזה קורבן, מה אתם אומרים? יש לו בעיה עם עבודה זרה. תגיד לי, אם בבית ספר חלילה בר מינה עזוב עבודה זרה, האמינו לו יהיה הראשון שיבוא להקטיר לו. מה אתה מבלבל את המוח? אתה יודע מה בא להם לעשות עבודה זרה? מה הבעיה שלך? מה, אתה המשגיע הכשרות של המדינה? כמה לא יצלנו, אתם לא יודעים, אנשים מדברים שטויות בלי טעם ובלי ריח. מתי פרעו לא מת? תקופת הפרעונים לא נגמרה. יש פרעו שהיה פעם, ויש פרעונים של היום. וכל אחד מהם אומר את אותו מילים כמו פרעו. לי אורי ואני עשיתיני, אני אלוהים. לפיד זה אלוהים לעצמו, ליברמן זה אלוהים לעצמו, אייזנקוט זה אלוהים, כל אחד הוא אלוהים בפני עצמו ושתיהם רבים. מה פתאום, אני אלוהים? לא, אני אלוהים, אתה לא אלוהים. איזה אלוהים אתה? זה מזכיר לי שאחד פעם, שתיים התווכחו ביניהם. אחד אומר, אני המשיח. והשני אומר לו, מה פתאום, אתה לא משיע? אמרו לו, למה? אמרו לו, למה אני לא אמרתי לך להיות? הוא אומר, הוא מרגיש שהוא אלוהים, אתם מבינים? אז אני לא אמרתי לך. הוא כבר עלה, אתם מבינים? לך תתווכח עם שוגעים. לך תתווכח עם שוגעים. תגיד, יש סוף לשיגעון? הרי אין קצה וגבול לשיגעון. אז זה מוכן למכור את המדינה, אז אם קורא את אמא שלו, אז אם קורא את אבא שלו, אז אם קורא... העיקר... אני אמלוך, לנהל למלוך, תן לי לשבת, אני ואני ואני ואני. זה פרעו, זה כל הפרעונים למיניהם בכל הדורות כולם. רבותיי, הנס הכי גדול שהיה ביציאת מצרים זה היה שפרעו נכנס לים. אתם יודעים איך הוא נכנס לים? אני אשאל אתכם שאלה, מה הוא נכנס לים? אתה מטומטם? מה נכנס לים? תורה המים נפתח. בעזרת השם נקראת שבת שירה על שם שירת הים שנמצאת בה, צאת ישראל ממצרים, גאולה, בעזרת השם, בקרוב אצלנו גאולה שלמה, הגאולה האחרונה, עם הניסים הגדולים, לראות איך האויבים שלנו, בעזרת השם, ככה צוללים בתוך הים, וינער השם. ויהי בשלח פרעו את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרובו, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. ויסב העם את ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי ישביע את בני ישראל למור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותי מזה איתכם. ויסעו מסוכות ויחנו ואיתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן להנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להעיר להם ללכת יומם ולילה, לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. טוב, יש פה הרבה עריכות דברים בפרשה הזאת, יש הרבה מה לקרוא, אבל בואו באמת רבותיי נתבונן קצת. ויהי בשלח פרעו את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. ויסב
עם ישראל יוצאים ממצרים לאחר שעיבוד של 210 שנים במצרים. בתכלס זה צריך להיות 400 שנה, אבל הוא חישב הקדוש ברוך הוא את הקץ, קץ זה גימטריה 190, אותו 190 מזמן של יצחק עד לאותו היום, 210 שנים, מושב בעיני ישראל אשר ישבו בארץ מצרים, 210 שנים. כך אומרת התורה. 210 שנים של שעיבוד נורא והיום. שבירת הגוף והנפש. ריסוק. לראות איך הכל כביכול, שום דבר לא הולך. עבדים, אנשים נהרגים, אנשים נפצעים, אנשים בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, בלי אוזניים. פרו עורף כל יום ראשים של ילדים, תינוקות, רוחץ בדמם 300 כל יום. נורא ביום, פשוט קושי שיעבוד נורא ביום שאפשר לתאב לשער. והנה, רבותיי, סוף כל סוף, מכת בכורות, ויאללה. הביתה, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. יאללה, לכו. ואז הם יוצאים ממצרים, על צבאותם, בעצם היום הזה יצאו בני ישראל מארץ מצרים. יוצאים על צבאותם, אנשים, נשים וטף, אחד לא נשאר שם. אחד לא נשאר בארץ מצרים. נשארו. התבלבלתי. נשארו. כמה יצאו ממצרים מתוך היהודים? וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. יש אומרים אחד מחמש, יש אומרים אחד מחמישים, ויש במדרש אחד מחמש מאות. אחד חלקי 500 יצאו, והשאר מתו במצרים. איזה איפה? במכת חושך. למה דווקא במכת חושך? שלא יראו המצרים, הנה כדרך שהם מתים, גם הם מתים. לכן הרג אותם בחושך שלא יראו המצרים. למה הרג אותם? כי לא האמינו שיגאלו ולא רצו להיגאל. יש אנשים שלא מאמינים בגאולה, ומי שלא מאמין בגאולה פשוט לא ייגאל. הגמרא במסכת סנהדרין פרק חלק אומרת, מי שלא מאמין בתחיית המתים לא יקום בתחיית המתים. מי שלא מאמין בתחיית המתים לא יקום בתחיית המתים. וזה הגמרא מביאה ראיה ממים מאדוני רם, אדוני רם על המס. מה היה איתו? היה רעב גדול בעם ישראל, רעב נורא והיום. היו אוכלים כבר את החמורים ואת הסוסים וגם זה נגמר. אין מה לאכול. עד שאתם מכירים את הסיפור עם גחזי ושלושת בניו שהיו מחוץ לעיר כי הם היו מצורעים. והארם, חיל ארם הגיעו להילחם עם עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא נתן להם מכה נוראה. איזה מכה? עשה להם קולות ברקים מן השמיים כאילו רוטפים אחריהם להרוג אותם וכולם ברחו. המלך ששמע באיזה מצב, קלט כבר באיזה מצב עם ישראל נמצא, כי שתי נשים באו אליו בדין. מה הדין? תשמעו איזה דין מפחיד. אמרו לו, אדוני המלך, האישה אחת אומרת על השנייה, תראה את האישה הזאת איזה מרשעת. אמר לה, מה קרה? אמרה לי, אתמול בואי נאכל את הבן שלך, ומחר נאכל את הבן שלי. אתמול אכלנו את הבן שלי, מחר הגיע, לא רוצה לתת את הבן שלה לאכול. אומר, שמע איזה קרה את הבגדים שלו. אמר, איפה אלישע הנביא? אם הוא לא עושה עכשיו משהו, אני הורג אותו. הוא שלח להרוג אותו. אין לך מי להתעשה. מי שהמריד אותו לעשות את זה, זה היה אותו אדוני רם. אותו אחד שהיה על המס, ואמר לו, תהרוג אותו. אבל בסוף זה מה שקרה לו גם כן. מה היה? הם הגיעו לאלישע, ואז אלישע אמר, תגידו למלך. תגידו למלך. תגידו למלך שכעת מחר, מה זה כעת מחר? כעת מחר, בשעה הזאת מחר. נגיד היה שעה 12 בצהריים, מחר בשעה 12 בצהריים, מחר בשעה 12 בצהריים, שעה סולת בשער שומרון בשקל. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר, משיא הרעב לשיא העושר, זה משהו לא נתפס בשכל. תגיד לי, מה אתה אומר? מה? זה כמו תגיד עכשיו, מחר, יגיע לפה
כל אחד יקבל מנה שווארמה עם שתייה ועם כל התוספות בחצי שקל. תראי לי מה את רציני, מאיפה? דבר איתך עכשיו פה שהמצב, ברוך השם יש אוכל. הוא אומר להם אותו דבר, אבל כשיש רעב. מחר, פיתה עם שווארמה עם כל התוספות, חצי שקל. נסתכל עליו אדוני רם, ואומר לו, תגיד לי אדוני, יעשה השם ארובות בשמיים. יהיה כדבר הזה? גם אם ירד מהשמיים, לא יכול להיות כזה דבר. אמר לו, נשאל לבי, אתה לא מאמינה? משם תראה. ומשם לא תוכל. אתה תראה בעיניים שלך, כי לא האמנת במה שהנביא אמר, אתה תראה שזה יקרה, אבל אתה לא תוכל. מה קרה? אלישע הנביא אומר את מה שאומר, זה בדבר השם. אתה שואל שאלות, דבל את המוח. הנביא אומר לך, מה אתה? אלישע הנביא יש לו מספיק קבלות להוכיח את עצמו, וואו וואו וואו, מי שיקרא, כמה, כמה, כמה. ספר שלם רק מספר על הניסים של אלישע הנביא. שביקש שיהיה פי שתיים ברוחו של אליהו הנביא, יהיה הנה פי שניים ברוחך. אני רוצה להיות פי שניים ממך, הוא אומר, אלישע היה תלמידו של אליהו הנביא. אמר לו, תראה, אם כשאני אלך מעליך, אתה תראה אותי הולך, אז תדע לך שקבלה התפילה שלך. והוא ראה, הוא קיבל פי שניים ברוחך. פי שניים ממה שעשה אליהו. רבותיי, הוא אומר לו, תגיד לי, אתה לא מאמינה? אין בעיה, אתה תראה ואתה לא תוכל. איך זה יכול להיות תראה ולא תוכל? תכף תשמעו. מה קרה? אלי גחזי ושלושת בניו נמצאים מחוץ לחומה, והם רעבים. מה הם אומרים? אמרו לעצמם, תראה, לכו ונפלה במחנה הרם. אם יחיונו, ונחיה. ואם ימיתונו, גם ככה נמות ברעב. אז אין מה להפסיד, נכון? למות במילה נמות. אבל אם נלך לשם, אולי יקבל עוד אוכל, אולי יקבל משהו. הלכו לשם, מה הם רואים? הסוס אסור. סוסים קשורים. המחנה פתוח, האוהלים פתוחים, מלא נעליים, הכל עמוס באוכל, הכל עמוס בשפע. אין אף אחד. האוהל הראשון, האוהל השני, האוהל השלישי. אלה התחילו לבלע. אוכלים, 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 אוכלים. פתאום אומרים אחד לשני, שמעו, אנחנו עושים פה עוון. זה יום בשורה, אנחנו אוכלים, מה עם אלה כל השם בזה? אנחנו נודיע על המלך שככה יש, שיבואו ויקחו. אמרו למלך, אמר המלך, רגע, אולי זה הרם האלה עשו לנו מלכודת, יודעים שאנחנו רעבים, אנחנו נצא לאכול, אז יבואו עלינו. קודם כל יש נחיילים שיבדקו. הלכו לבדוק, ראו כל הדרך נעליים. מה, הם ברחו בחופזם. למה? השם ישמיע להם קורת מהשמיים, חשבו, טילים יורדים על המוח שלהם. ברחו כולם. באו, לקחו את כל מה שהם במחנה הרם, למחרת, בשעה שאמר הנביא, זה היה סולד צהורים בשקל. אדוני רם הזה יצא לראות, ראה, וירמסו העם בשער וימות. הוא ראה, אבל כולם מרוב שרצו לאכול, דרכו עליו, דרסו אותו, והוא מת. אומרת הגמרא, תנא, הוא לא האמין, הוא לא יאכל. מי שלא מאמין, לא יראה. יראה ולא יאכל. רבותיי, מי שלא מאמין בגאולה, מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יקום שם. שתדעו, יש, ראיתי פעם במדרש שאומר, יקום, יאיר אותו השם. יקום, ייתן לו לראות שיש תחיית המתים, ויוריד אותו חזרה. רק תראה שיש. חזרה, חזרה למעברה, מהול. בום. למה אתה לא מאמין? אני לא מצליח להבין באמת, למה אדם לא מאמין בתחיית המתים? מה, איך יכול להיות שמת יקום? תגיד לי, וזה שאדם נוצר מכלום, זה כבר כן מסתדר לך בזה? פתאום יוצא תינוק. מה אתה בוחר? איפה הגעת? מי זרק אותך לפה, ימדרו? מאיפה הגעת לפה? זה חיים מכלום. מטיפה, של טיפה, של טיפה, של טיפה, זה זרעון אחד מתוך מיליונים שנקלט, שאי אפשר לראות אותו במיקרוסקופ בקושי. מזה נהיית כזה גודל. תראה איך אתה נראה, בטטה 200 קילו. ראיתם עצי סקוויה? אתם יודעים מה זה עץ סקוויה? 100 מטר גובה. העובי שלו היא מלא. אתם יודעים איזה גודל? מאיפה זה התחיל? זרע כזה קטן שהיה באדמה, נרכב, סקוויה. וואו. It's a wonderful. וואו. מי עשה את זה? טמבל. זה הטבע. מי זה הטבע? הטבע בגימטריה האלוקים? אולי? אולי תפתח את האוזניים ואת העיניים שלך פעם, ולא תהיה שוטה? תסתכל איזה בריאה מדויקת, תסתכל מה זה העץ פרי, עושה פרי למינו. כל העץ יש בו כבר את מה שיעשה את הפרי הבא בתור. מי זה יצר את הדבר המופלא הזה?
אתם יודעים שיש עת זית זכר ועת זית נקבה? יש דקל זכר ודקל נקבה? אתם יודעים שאם לא יעברו אבקנים מהדקל הזכר לנקבה, לא יצא מן התמרים לעולם? נו, ומי יעשה את זה? ישלח את הדואר. מה אתה אומר? אתה רוצה לעבוד בעירייה, אחי, להעביר אבקנים? תגיד, מה אתה, מסתול? מי עושה את זה? דבורים, זבובים, פרפרים, עטלפים, כולם באים למצוא ספור, הולכים לשם, אופה, אבקנים עוברים, וואלה! מי עשה את זה? מי עשה את הקשר הזה בין המונית לבין ה... מי עשה את זה? לא, הוא ציצה לג'טלי, והוא הזמין. הלו, בן אדם, שלא תהיה קוקו, תפתח את העיניים שלך ותראה את הבריאה. תתחיל להבין שאם אתה מאמין שמכלום נהיה בן אדם, פה יש בן אדם כבר, הוא מת. יש בן אדם שלם, רדיים, רגליים, ראש, הכל בסדר. לפני שנייה הוא נשם. הוא מת, אני לא מאמין, אני לא מאמין, אם הלך יכול להיות, הוא מת. ואם עכשיו הוא יחזור לחיים, אני לא מאמין, איך הוא חזר. לא האמנת שהוא מת. שנייה, לפני שנייה הוא נשם. למה אתה לא מאמין שהוא חוזר לנשום? תגיד לי, שאתה הולך לישון בלילה, אתה מאמין שאתה קם בבוקר? גם ישן זה מת. הוא מקיים אמונתו לישני עפר. המתים נקראים ישנים. אז מה, מי שישן בלילה הוא מת, הוא לא קם בבוקר? כן. חגלת. אם היינו רגילים שיש מתים וקמים, מתים וקמים, לא היינו שואלים שאלות. אתם יודעים, אם השמש לא הייתה אף פעם, לא היה שמש. בעולם לא היה שמש בעולם. לא היה שמש בעולם, היינו חיים בחושך. היינו ערפדים. כמו עד אלפים היינו. יום אחד, רק שבחוי אומר למשה רבנו, לך, תודיע על ישראל, מתנה את הדבר שלי לבית גנזי, ושמש שמה, תודיע להם. מחר בבוקר, ישירו שהשמש עולה. לא, לא, לא. אתה יודע מה זה? מחר בבוקר. רבותיי, אנשים לא יושנים כל הלילה. וואו, תראה, צבע אדום. צבע אדום זה לא נשמע טוב. לא נשמע טוב בכלל. מי שגר בדרום, שמע את המילה הזאת, ישר ברח. לא טוב. הידימו פני המזרח. לאט לאט רבותיי והשמש עולה. והנה רבותיי, יש לך כבר קרוב לזריחה. העולם מהיר, אבל אתה עוד לא רואה את השמש, את הכדור עצמו. ופתאום השמש עולה עד שהיא מגיעה לעמוד בראש כל אדם במחצות היום. איזה אור, אימאלה. שאתם איזה התלהבות הייתה בעולם, אנשים לא מפסיקים את זה. וואו, וואו. למה היום אתה לא מתלהב? התרגלת. אם אדם הראשון היה נולד בגיל 20, אם אדם היום היה נולד עם שכל של בגיל 20, השאלה הראשונה שהיה שואל, מה זה פה? מי עשה את זה? מי עשה את זה? מי עשה את זה? תגיד לי מה אתה מפגר, מי עשה את זה? מי עשה את זה? זה ככה. ככה? ראיתם פעם אחד נכנס למטבח לאכול? רואה איזה אוכל טעים? מוזג לעצמו צלחת? מי עשה את זה? לא יודע, היה פה מישהו זרק דינמית? יצא אוכל, אחי. זה השפוץ בכפייה דברים כאלה. מה זה הקשיגונות האלה? מי שם בתוך הפרי הזה את כל הטעם המיוחד הזה של המנגו, של התפוז, של האשכולית, של הלימון? יש אנשים, וואלה, אם לא היה לימון בעולם, היו מתאבדים. מה, אין לי לימון, אחי, אין לי אבוקדו, על השני, על הדג, מה? טורקים בלי לימון, מתים. זהו, שלח אותם, גמור איתם. לא חיסר בעולמו כלום. אנחנו מברכים עוד מעט, פסח מתקרב, צעדי ענק, טק, אנחנו כבר בראש חודש ניסן. מברכים ברכת האילנות, ברוך אתה השם אלוקים לך העולם שלא חיסר בעולמו כלום, בברו בבריאות טובות ואילנות טובות, לענות בהם, להתנאות בהם, לא משנה בני אדם. לא חיסר בעולמו כלום. לא חסרים בעולם שום דבר. אין עוד משהו אחד שיכול להוסיף כדי לשפר את הבריאה הזאת. מדויקת, בצורה אבסולוטית. שלא רוצה להאמין, שיסגור את העיניים שלו. אין בעיה. אתה לא מאמין? אתה לא תוכל משם. אתה לא מאמין בתחיית המתים? לא תקום. לא תאמין בגאולה? לא תיגאל. אז אני לא מאמין. מה? אז אמרת לי את זה. אז איך אני כן יאמין? מה, זה הכרחה? אמונה אי אפשר להכריח. אמונה צריך לרצות להאמין ואז להתבונן. כשאתה רוצה להאמין, אתה תאמין. פרעו לא רצה להאמין. רבותיי, ראיתי באחד הספרים כותב, מה היה הנס הכי גדול בקריעת ים סוף? פעם שאלו מה היה הנס הכי גדול שהיה במגילת אסתר. אתם יודעים מה התשובה? פרסי עשה סעודה.
חזק וברוך. מה הנס הכי גדול שהיה בתוך קריאת ים סוף? אתם יודעים מה הוא היה? תגידו, נקרא הים! המים עמדו! איך שהנוצרים באו נפלו עליהם! שהמטומטם הזה פרעו, מי זה לרדוף אחרי בני ישראל להיכנס לתוך הים? אין יותר משוגע מזה. ראית מה קרה לך עד היום? לא למדת לקח? אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור ריבלתו ממנו. קח את המטומטם, תכתוש אותו, הוא יקום ויעשה אותו שטויות. הוא לא ישתנה. מי שדמיין לעצמו, ושמעתי אנשים ואמרתי להם, תראו שאתם תתבדו. אל תדאג, אתה תראה השמאלנים ישתנו. הם ישתנו, הם יהיו הרבה יותר גרועים. תראה מה קרה, בשביל אוקטובר, נו, מה קרה? מה קורה היום? חוזרים להפגנות. משתמשים בשבועים כשבועים, משתמשים בהם בשביל לעצור את המלחמה. כן, תצאו מעזה ותיתן לסינואר לשלוט חזרה. הכל תעשו, זה שבועים, מה? איזה אוהבי אדם. עדים פשוט. אנשים אמרו שהם השתנו. נכון, השתנו. הרבה יותר קוראים ממה שהם היו. לאנשים האלה אין אלוקים. האנשים האלה טובת עצמם עומדת מול העיניים שלהם ותו לא. פרעו, מה שעמד מול העיניים שלו, זה לא טובת העם שלו. כשהעם שלו מת, זה לא מעניין אותו. טובת עצמו. אני ואפסי עוד. שימו לב, כשהמצרים יצאו למלחמה, מה כתוב שם רש"י אומר? בלב אחד, כאיש אחד. כשעם ישראל הגיע למעמד הר סיני, כתוב כאיש אחד, בלב אחד. מי שיכול להסביר מה ההבדל בין בלב אחד כאיש אחד, בין איש אחד כלב אחד, כאיש אחד בלב אחד? אתם יודעים מה ההבדל? זה הבדל תאומי. זה שיעלו שמיים ירדו תאומות. בלב אחד כאיש אחד, לב זה רצונות. לב אחד כאיש אחד. המצרים זה לב אחד כאיש אחד. הם מתאחדים למה? למה פרעה יצא למלחמה, יצא אחרי עם ישראל? מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? רש"י על המקום שואל שאלה. מה זה מה זאת עשינו? אתם אמרת להם שיברחו מפה. אתם אמרת לפרעה, עוד מעט כולנו מתים, אתם תרם תדע כי עבדה מצרים. מה, אתם השתגעתם? מה קרה? אומר רש"י, אתה התבלבלת. פרעה אמר מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל לעובדנו. הוא ראה את טובת עצמו. מה, היה עם מתים? שימותו על קדושת שמי, מה אכפת לי מהם? מי מעניינים בכלל? ימותו, שימותו כמה שהם רוצים, שימותו עוד יותר ממה שהם רוצים מצדי. העם למה יצא? אומר רש"י, לא, הם לא הלכו בגלל כי שילחנו את ישראל. בגלל שעם ישראל הרי לקחו מהם כלי כסף, זהב. בואו נה, כל הכסף שלנו לקחו את הדתיים האלה. בואו נרדוף אחרי. זה רדף בגלל מטרה אחת, והם בגלל מטרה שנייה. בלב אחד, הלב שלהם, הרצון שלהם זה לב אחד. לב אחד, וממילא הם נהיים כאיש אחד. אז בגלל הרצון הם מתחברים. ברגע שהרצון יתבטל, מה יקרה? כולם נפרדים. בעם ישראל זה קודם כל כאיש אחד. קודם כל כאיש אחד. קודם כל אנחנו אחד. אחר כך בלב אחד. אחר כך יש לנו גם אותם רצונות. וגם אם לא יש לי אותה רצונות, אנחנו עדיין אחד. כי גם אם לי יש כמה רצונות בתוך הגוף שלי ואני אחד, אני לא רב עם עצמי. לא ראיתי אחד שנותן לעצמו בוקס. או לא ראיתי. ההבדל הוא עצום. ההבדל הוא תהומי. רבותיי, תדעו לכם, אנשים שמתנהלים לא בדרך של תורה. לא בדרך של יראת שמיים, לא בדרך של ואהבת לרעך כמוך, שאכפת לו באמת מהזולת, תדעו לכם כל מגמתם, אך ורק להנאת עצמם, הלוואי ואני הייתי יכול להגיד מילים כאלה, זה דברי חז"ל, לא שלי, רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני על כל דבר, על דבר אשתי ועל כל דבר, חיים לא שווים ליראה. הם יפסיקו את המלחמה, הם גרמו שיהיה פה בר מינן, לא יודע מה יעשו פה המחבלים, ובלבד שהם יקבלו שלטון וכיסא. כאילו, תוציאו את החטופים! כאילו החטופים נמצאים באמבטיה, יאללה, קחו אותם. איזה תוציאו את החטופים? בוא נעשה בחירות! רגע, ואם יהיה בחירות, אז מה יהיה? אז מה? איך שיהיה בחירות, לפיד יבחר? יאללה. ובאו ציון ורעיניו, שמחת העולם על ראשם. מה הוא יעשה? אתם יודעים מה הוא יעשה? יחזיר את תל אביב גם. וגם איתי מה שהוא יעשה. זה מנהיג לפיד. אם הוא היה אחרון בגלובוס, לא הייתי שם אותו בוועד בית. בוועד בית לא הייתי שם אותו. הלך, החזיר, אתם זוכרים, הדפקט הזה מה עשה? החזיר להם שם ללבנון, לחיזבאללה, החזיר להם את כל הנפט שם, החזיר להם.
איזה צדיק, בלי להתייעץ, בלי כלום. לזה קוראים מנהיג? אם זה מנהיג, אני טייס. מנהיג. הוא לא יודע להניג את עצמו, הוא רוצה להניג את העולם. אין לו שום מושג בענייני צבא. הוא, הממשלה הזאת לא יודעת להתנהל. הם לא מבינים. היית בצבא בחיים שלך? כן, הייתי ביטון במחנה. מה עשית? אכלת במבה? שתית קולה? מה עשית? מי אתה בכלל? מאיפה הגעת לך? מי היה אבא שלך? ספר לנו קצת על ההיסטוריה שלך. מי המשפחה הזאת? שונאי תורה? שונאי אלוקים? תגיד לי, מי אתה בכלל? את מי אתה חושב שאתה מעניין בכלל? למה אתה חושב שאתה בכלל ראוי למלוכה? אני אמלוך? רבותיי, תדעו לכם, אדם שלו מחובר לערכים שלו, הוא תלוש מעצמו ומהעולם כולו. תדעו לכם, צריך אדם להיות מחובר לערכים, מחובר לשורשים, מחובר לתורה ויהדות, מחובר לעם שלו. כשאדם מחובר לערכים, הוא מחובר גם לעם שלו. אם הוא לא מחובר, אין לו עם. רבותיי, אין לו עם. תדעו לכם, אין דבר כזה עם. כל האומות בעולם הם לא עם. אין ביניהם דבר כזה של אחדות. אין מציאות של אחדות. אתם זוכרים את ארורי? ארור המן? זה שנהיה, שעשו ממנו, איך קוראים לבשר הטחון הזה שאנשים אוכלים? יש כזה, לא, לא, בשר טחון, אוכלים אותו חי ככה. ועשו אותו בשר טחון בקיצור, עם מח שמו. קרוב אצל כל החברים שלו בעזרת השם. עם פלפל למעלה. המטומטם הזה, הוא היה עושה עסקאות עם ישראל. בעסקאות חטופים, הוא היה מדבר. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר ככה. כשהוא היה אחראי על העסקה, הוא היה פה בכלא שלנו. כל החמורים שאתם מכירים, כולם היו בכלא שלנו. סינואר היה בכלא שלנו והיה לו גידול בראש והצילו אותו. צדיקים. צדיקים. אני הייתי מוכן להיות המטפל שם במחלקה. הייתי מזריק לו ציאניד, הייתי מזריק לו. רוצח! מתועב שאי אפשר לתאר בכלל. כזה דבר משחררים מהכלא. מה הדרישה של החמאס? שכחו את כל החיילים, את כל המחבלים שבאו לפה באותו היום, וכל המחבלים, ותצאו מעזה, בואו כנסו לפה, תשלטו, ביי, תביאו את החטופים. כולנו נהיה חטיפים אחר כך. יוכלו אותנו. ליצנים, ליצנים, ליצנים. לא יאומן כי יסופר. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא עשה את העסקה של גלעד שליט שהביאו שמה אלף וכמה מחבלים בשביל גלעד שליט. הוא היה זה שעשה את העסקה. אתם יודעים מה הוא אמר? קשבתי למילים שלו, נשמיעו אותו ברדיו. מה הוא אמר? וואלה, אתם היהודים, משהו לא ברור אתכם. אין דברים כאלה בעולם, וואלה, אצלנו ערבים יתנו אלף בשביל אחד. אפילו אחד בשביל אחד, אני לא יודע אם יתנו. ככה הוא אומר, וואלה, זה משהו מיוחד אצלכם. אתם יודעים למה? כי אנחנו אחד. אצלם? אמא שלך מתה. קרוב אצל אבא. מתה, מתה, מה נעשה? קח לו את זית, הוא יתאבד. קחת את אבא שלו? ארבע אבות נזיקין, השור, הבור, המבב, ויש עוד שלוש. מה צריך את אבא שלו? בעם ישראל, רבותיי, הוא התפעל מזה. הוא אמר, וואלה, בשבילנו זה מאוד טוב. בשבילנו זה טוב, למה הוא לוקח אחד, קבל אלף. אבל הוא אמר, אצלנו, או בעולם, אני לא מכיר דבר כזה משיש בעם שלכם. אפילו המהלך רע הזה ענה, אמן בעל כוחו. זה אנחנו. אנחנו, רבותיי, תדעו לכם, כולנו בני שאחד אנחנו. אבל מי שמנותק מהשורשים שלו, הוא שקרן ורמי, והוא מרמה הרי את עצמו. ואם את עצמו ירמה, איך לא ירמה את העולם כולו? הרי את עצמו הוא מרמה והוא לא רוצה להאמין באלוקים. בתוך סתר ליבו הרי הוא יודע את האמת. הוא מרמה את עצמו ולא רוצה להאמין בתורה. אתם יודעים, שבוע שעבר סיפרתי לכם, אני חושב שזה היה שבוע שעבר, שסיפרתי לכם על אותו מנהל בבית ספר עם התפילין. אתם שמעתם מה היה אחרי זה, הראו לי סרטון, התעלפתי. אמרו שזה, יש שם איזה אחד שהיה בממשלה פעם, הביאו אותו לתוכנית בטלוויזיה. אתם יודעים מה הוא אמר? יושב שם חרד, יהודי דתי, והוא יושב, אומר, אם אני הייתי שם, וואלה, המורה הזה, הסבא קטנה, הייתי מפוצץ אותם על התפילין. לא, למה? מה כל כך רע בתפילין? אומר לו, תפילין זה עבודה זרה! הוא אומר לו, תגיד לי, הדתי אומר לו, תגיד לי, אתה נורמלי, תפילין זה עבודה זרה. תפילין זה כתוב בתורה, זה היה בפרשת שבוע שעבר.
קדש לי, והיה כביעך, שם הכתוב, כשזיכרון בעיני, כשאתה לא תלדיך, זיכרון בעיניך, תחבות בעיני... לא, לא, זה ההמצאה של הדתי! ותגידו לי, באמת, אם זה באמת עבודה זרה, הוא כל כך כזה אחד צדיק שנלחם בעבודה זרה, מהו אליהו הנביא? אולי שיעלה להר הכרמל ויעשה איזה קורבן, מה אתם אומרים? יש לו בעיה עם עבודה זרה. תגיד לי, אם בבית ספר חלי לבר מן יעזור עבודה זרה, האמינו לו יהיה הראשון שיבוא להקטיר לו. מה אתה מבלבל את המוח? אתה יודע מה בא להם לעשות עבודה זרה? מה הבעיה שלך? מה, אתה המשגיע הכשרות של המדינה? כמה ליצנות, אני אומר לך, אנשים מדברים שטויות בלי טעם ובלי ריח. מתי פרעו לא מת? תקופת הפרעונים לא נגמרה. יש פרעו שהיה פעם, ויש פרעונים של היום. וכל אחד מהם אומר את אותו מילים כמו פרעו. לי אורי ואני עשיתיני, אני אלוהים. לפיד זה אלוהים לעצמו, ליברמן זה אלוהים לעצמו, אייזנקוט זה אלוהים, כל אחד הוא אלוהים בפני עצמו ושתיהם רבים. מה פתאום, אני אלוהים? לא, אני אלוהים, אתה לא אלוהים. איזה אלוהים אתה? זה מזכיר לי שאחד פעם, שתיים התווכחו ביניהם. אחד אומר, אני המשיח. והשני אומר לו, מה פתאום, אתה לא משיח? אמרו לו, למה? אמרו לו, למה אני לא אמרתי לך להיות? הוא אומר, הוא מרגיש שהוא אלוהים, אתם מבינים? אז אני לא אמרתי לך. הוא כבר עלה, אתם מבינים? לך תתווכח עם שוגעים. לך תתווכח עם שוגעים. תגיד, יש סוף לשיגעון? הרי אין קצה וגבול לשיגעון. אז זה מוכן למכור את המדינה, אז אם קורא את אמא שלו, אז אם קורא את אבא שלו, אז אם קורא... העיקר... אני אמלוך, לנהל למלוך, תן לי לשבת, אני ואני ואני ואני. זה פרעו, זה כל הפרעונים למיניהם בכל הדורות כולם. רבותיי, הנס הכי גדול שהיה ביציאת מצרים זה היה שפרעו נכנס לים. אתם יודעים איך הוא נכנס לים? אני אשאל אתכם שאלה, מה הוא נכנס לים? אתה מטומטם? מה נכנס לים? תורה, מים נפתחים. תגיד לי, זה הגיוני? מים נפתחים! הכל נפתח! עומדים, ניצבו כמונת נוזלים, כפות תאומות בלב ים. אתה רואה קירות של מים. קירות שקופים. אתם יודעים איזה יופי, 12 שבילים נפתח הים. כל שבט ושבט, 12 שבטים, כל שבט פתח בפני עצמו לצאת. איזה ניסים. והמים בדרך כלל שהם קופים, איזה צבע הם נהיים? לבן. אטום או שקוף? קרח הוא? אטום. שם היה שקוף כדי שכל אחד יראה את השבט השני והשלישי ולא יחשוב שחברים שלו נטבעו. משה, דוד, על האי! מה יהיה לי? מקום בסדר? סויה על האי, מה זה? איזה יופי! המים של הים היו מלוכים. נתבקעו המים ויצאו מהמים מתוקים לשתות. גדלו להם שם העצים. והיו אוכלים מהם. אם היה פה מים עכשיו, ועכשיו נבקעו המים, מה אני צריך ללכת לתוך בוץ? בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. ברור למסע להם אבנים משתלבות, רחוב הולנדי, הם הולכים עם התינוקות, הילד אומר, אמא, אני רוצה ספרייט. רגע, שנייה, אה, ספרייט. אני קולה, אני אורנג'אדה, הוא רוצה פריגת, תן לו פריגת, פרימט, תן לו שיוכל, שתה. הכל בסדר. גן עדן עלי אדמות, פרעה מסתכל. מה אתה נכנס? טמבל. אתה לא רואה שזה מלכודת? מלכודת מוות? מה אתה נכנס? אומר המדרש, תקשיב אותו. כתוב בפסוק, ויבקעו המים. שואל המדרש, מה זה ויבקעו המים? מלמד שנתבקעו כל מימות שבעולם. אתם יודעים מה זה? מה זה כל מימות שבעולם? בן אדם היה בבית, יש לו בריכה בחצר. קפץ לבריכה, קיבל מכה בראש. למה הבריכה בדיוק נפתחה, הוא נפל על הפרצוף לתוך האבנים. פאה! איפה המים? בצדדים. בן אדם שותה מהכוס, ריק, בתוך הכוס, המים בצד הזה, בצד הזה, באמצע אין כלום. בן הבית משוגעים. הוא מצלצל לאשתו, תגיד אשתי, מה העניינים? מה? לא יודעת, וואלה, שמתי ספרטון ספונג'ה בתוך הדלי, הוא לא מתרטב. מה זאת אומרת? המים בצדדים, וואלה, באמצע ריק. כל מימות שבעולם נתבקעו, אדם שותה קפה, קפה בצד הזה, קפה בצד הזה, נס קפה בצד הזה, נס קפה. שוקו, שוקו. הכל משוגע. כל העולם, רבותיי, סיר, עושים אוכל, בצד הזה מים, בצד הזה מים במרק, באמצע ריק. מרק, מה ריק? ריק, באמצע. אתם מבינים מה שזה? אז מה פרעה אמר? זה תופעת טבע מדהימה. בכל העולם עכשיו נפקעו המים. זה לא רק פה, זה לא קשור ליהודים בכלל. זו תופעת טבע!
כמו כל המדענים המזרובים למיניהם. ברור לה מסע את זה בשביל שבא, בשביל שהוא ייכנס, תגיד, זה תופעת טבע, אני מכיר את המטומטם הזה. הלו? פדל, אהבל, כניס. פרעו נכנס, עם ישראל יוצא, והקדוש ברוך הוא אומר, להעביר את המים. וישוב וים לאתנו, לפנות בוקר לאתנו. המים חוזרים, וינער אדוני את מצרים בתוך הים. ברור לה עכשיו לא... לוקח את המצרים ומטביע אותם. עובד ככה. רגע, תן לי שתעשע איתכם. בואו נהנה ביחד. אתם יודעים, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. מה זה התעללתי? עושה לו תעלולים, מתעלל בו. מצחק ממנו, אני פעם ראיתי. וואי, רבותיי, אני לא האמנתי עד שלא ראיתי. ראיתי, ראיתם פעם חתול שרודף אחר אחווה? רבותיי, אתם לא מאמינים מה זה הדבר הזה. אני ישבתי וראיתי סרט. אני יושב ואני רואה חתול. לא בסרט, במציאות. הרודף אחרי העכבר תופס אותו, מוריד לו כפה. הוא נותן לעכבר לברוח, חכה, קופץ עליו עוד פעם, מוריד לו כפה. עוד פעם בורח, מעיף אותו לפה, מעיף אותו לפה, מעיף אותו לפה, מעיף אותו לפה. שחק טניס, שער, אף לשם, בום. פוף, תופס אותו בשתי ידיים. דופק לו מיס, זורק אותו עוד פעם. אני אומר לכם, אולי 4 שעות הוא מתעלל בעוד שורג אותו. בוא'נה, הוא לא אוכל אותו, בוא'נה, אתה רוצה להרוג? תהרוג, אתה רוצה לאכול, תאכל, מה אתה? עושה משחקים עם אוכל, תגיד, אתה לא נורמלי, מה יש לך אתה? מה אתה, שרוד? זה החתול, הוא מתעלל. את אשר התעללתי במצרים, שיחקתי. אומר לכם, חבר'ה, מצרים, בואו נתחיל ליהנות. אני בדיתי לכם פה בתוך הים, לונה פארק שלם. רכבת הרים, רכבת שדים. מבוך, כל מה שאתם לא חולמים, יש פה ספינת פיראטים, הכל אני עושה לכם, הכל עליי, ובכרטיס אחד, מחיר אחד, כרטיס אחד לכל המתקנים, והמכונה עובדת לא כמו בספארי, 20 שניות, יאללה תביא מ-50 שקל, לא לא לא, זה עובד, מסתובב כמו שצריך אחי, וינער אדוני את מצרים בתוך הים כאדם שמנער את הגדרה. סלק, סלק, סלק. מנער אותם. איך מנער אותם? מכניס את המכונת כביסה למצב שחיטה, ושם על 2,000 סלד. תן לי לנער אותם קצת, לראה מה יוצא משם. איך מתים המצרים? לא, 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 זה אין תוכנית אחת. מה אתה השתגעת? יש תוכנית מסודרת, לכל אחד יש פרוטוקול. מי זה? מחמוד אבס. אבס? זה, תשים אותו באזור של אבס. איפה אבסים? שם אנחנו נטפל בו. מי זה המדרוב הזה? מי זה? סינואר? צריך לסנבר לו את המוח שלו. שים אותו שם. רבותיי, כל אחד יש לו אצל הקדוש ברוך הוא כרטסת מי הוא ומה הוא. הכל מדויק בתוך הים, כל אחד מקורטס, כל אחד מדויק. מה עושה הקדוש ברוך הוא? צללו כעופרת, ויש כאלה ידמו כאבן, ויש כאלה שעליהם נאמר יאכלמו כקש. אומרים חז"ל, 3 מדרגות בתוך הים, כל אחד משהו אחר. מי? יש כאלה רבותיי כעופרת. אתם יודעים, עופרת זה כבד, מיד יורד לקרקעית, מיד תובע. יש כאלה שהשם התביע אותם במכה אחת. למה? הם היו נחשבים לבסדר, לא התעללו כל כך ביהודים, נתן להם למות מהר שלא יסבלו. יש כאלה כמו אבן, יורד יותר לאט, יותר צעם, ויש כאלה כמו קש, אלה הרשעים הגדולים. שם רבותיי קש, אתם יודעים מה קורה לו במים? יורד, עולה, יורד, עולה, יורד. אתם יודעים אחד העינויים שעושים לאנשים בעולם, מכניסים את הראש בתוך המים, חצי דקה, דקה שהוא נחנק, מרים לו חזרה. נותנים לו לנשום, הופה, מכניסים את הראש את המים, אתה אומר את המשתת, אתה מודה או לא מודה? מודה או לא מודה? הופה, יא, תבילה אחית, תכוון אותך בן מארי, כוונת? החוצה, יא, כוכבן עולה ויורד. הוא ידבר אחי, הוא ישיר לך. המצרים התחילו לשיר בתוך הים, לא רק עם ישראל שרו שירת הים, גם המצרים שרו שירת הים, ועוד איזה שירה. אלה שהיו כמו קש, השם פירק להם את העצמות לאט לאט, יש זמן אחי, אנחנו באמצע, למה אתם לא נהנים? למה אתם, אני לא מבין, מה, הלונה פארק שלי כזה רע? תהנו קצת. והקדוש ברוך הוא והנה ער השם, רבותיי תדעו לכם,
שלא תתבלבלו לרגע. אנחנו נמצאים בתוך גלות ואתם רואים מה עושים ליהודים. זה אתם רואים היום. אוי להם ללאומות העולם בשעה שיבוא הקדוש ברוך הוא יפרע מהם על מה שעשו לבנם. כשאתם תראו מה יעשה הקדוש ברוך הוא לכל אלה שהתעללו בעם ישראל בדורות, אתם תעמדו ותעשו ככה. סינואר. איזה יופי. לאט לאט. הקדוש ברוך הוא מרסק אותם ריסוקים אחר, ריסוק אחר ריסוק. אני אמרתי לכם כבר, כבר אומרת מסכת גיטין, כל הנוגע בעם ישראל כנוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. תגידו לי, על מה האדם הכי שומר? מישהו יבוא לתת לו בוקס, הוא שומר על העיניים, הוא תקבל בוקס ביד, תהיה ביד, תיגע לי בעין. בבת עינו, כמה אדם שומר עליה? כך שומר כשבחו על עם ישראל. מי שנוגע בהם, הגיהנום שלו אינו קלה. אני מדבר איתכם בעולם הזה, היסורים שהם יעברו זה אפילו לא בדיחה למה שהם מקבלים בגיהנום. ככה אומר בלעם הרשע שהעלו אותו בסיאנס, הוא אומר להם, תדעו לכם, מי שמתעסק עם עם ישראל, אין מקום יותר נמוך ממנו בגיהנם, נידון בצואה רותחת. אתם מדמיינים מה זה צואה רותחת? זה אמבטיה, זה ברכה ענקית. הכל מלא צואה של כל סוגי החיות, וכל סוגי בני האדם, של קושים, של אינדיאנים, שאחרי החמין, אתם יודעים, שיהיה כמו שצריך. והכל בפנים, וזה רותח. אתם יודעים, זה רותח, זה ברוך השם, זה נהיה ריאקציה, והריח נהיה סמיך כמו שצריך. ושם בתוכו, רבותיי, השם שם את הבן אדם ומנער אותו בפנים יום ולילה. יום ולילה. יום ולילה. מה שבשכל אנוש הוא לא יכול לסבול במציאות, שם נותן לקדוש ברוך הוא להם כוח לסבול את היסורים. כתוב שכמו שהקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים כוח לקבל את התענוגים של גן עדן, כי אי אפשר לסבול מרוב שזה הרבה, ככה נותן לרשעים כוח לסבול את העינויים בגיהנם. אז שתבינו, אפשר לראות היום מה אנחנו רואים, אנחנו רואים את מה קרה לנו. אין לכם מושג מה הקדוש ברוך הוא לעשות לאלה שמתעסקים איתנו. אין לכם מושג כמה אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, בני בכורי ישראל. כמה הקדוש ברוך הוא כועס על אלה שפוגעים בבנים שלו. אין מושג. כמה שנסה לחשוב, לא נדע. אל תשאל למה קרה ולמה, אל תשאל שאלות אחי. על הקדוש ברוך הוא לא שואלים שאלות. הוא יודע בדיוק למה, מתי, כמה ואיך. ודאי שזה שאלות קשות ונוקבות, בוא נתראה תינוקות, תראה זה. במצרים שמתו תינוקות, היה לך שאלות? התביאו אותם ביור? ודאי שהיה שאלות. למה זה ניצל וזה לא? גם יש לך שאלה. משאלות, לא מתים. אז יש לך שאלה. לקדוש ברוך הוא ודאי שאת כל התשובות. זה שאתה לא מבין. לא הופך את זה להיות לא נכון, ולא הופך את זה להיות חלילה דבר שהוא חלילה יצא משורת הדין. יש כאן בעל הבית, יש גלגולים, יש אנשים שבאו לתקן, יש כאלה שבאו להיוולד לרגע, הוא צריך לתקן משהו קטן מהגלגול שעבר. העולם שלנו, העולם מלשון נעלם, הכל נעלם, אתה לא מבין כלום. ולמה דווקא הוא ולמה הוא לא, ולמה זה בדיוק נכנס וזה יצא, זה שנכנס מת, זה שיצא לא. הכל מדויק על תכלית הדיוק. עד הפיפס האחרון. שום דבר לא נעשה מאליו. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן יחזו עליו, מחזין עליו מלמעלה. מי שכאלה לנו חושבים, נוקף זה מקפל. לא, נוקף זה פוצע. פצע קטן, יהיה לך ביד. שמת את היד בסטנדר בדיוק היה פה בורק. איי! מה יצא? חור כזה קטן, טיפת דם. גם את זה יחזו עליך מלמעלה. אם לא, לא היה עושה לך דם ולא היית פוגע בזה. הלכת ברחוב, בדיוק, אתה דרכת על מסמר. בדיוק יחס לך מסמר בגלגל של האוטו. אין בדיוק, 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 בדיוק. השם כיוון אותך לשם. מהשם מצעדי גבר קוננו אל אשר יחפוץ, כשבחור מכוון אותך בדיוק לנקודה שאתה צריך להגיע. רגלו ידעיני שינון הרביל אל יום הדין, לאתר דמתבאין יתת אמן מובילין יתה, לא יעזור לך שום דבר, אתה יכול להתווכח עם זה. זו מציאות ברורה. למה? בגלל העוונות שלנו. לקום בבוקר ולשמוע כזו הודעה על 21 חיילים, אח, אח, אח חיילים, אח, איזה כאב. ממש כאב נורא והיום, אי אפשר לתאר את זה, ילדים, ילדים, ריבונו של עולם, כבר אין כוח, כבר למעלה מ-200 נראה לי, למעלה מ-200 הרוגים כבר מהמלחמה הזאת. זה פשוט מטורף. אבל רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו נתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא, אתה מאמין בי? איך כתוב בפסוק? תנו עוז לאלוהים על ישראל גאה בטוב ועוזו בשחקים. זוהר הקדוש. קוראים אותו בליל הסדר. מה אומר הזוהר?
שכשעם ישראל מאמינים בשם ומספרים באמונת השם, כביכול יאבין כוח לקוד שבריחו. נותנים כוח לקדוש ברוך הוא כביכול. זה, זה, זה מטורף. מה? לעשות איתנו ניסים נפלאות. זה נקרא תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו. תנו את העוז הזה לקדוש ברוך הוא. תאמינו בו. אנחנו לא תלויים, רבותיי, לא בנשק הזה ולא באחר, לא בלינקן ולא שמינקן, ולא בלידן, ואיך קוראים לו, אני יודע מה, ביידן, בלידן, שמיידן, אובמה, יש אובמה, כל הבלבולי מוח האלה. אין לנו חירות במדינה הזאת היום. למה? אנחנו לא מספיק מאמינים בשם, אז משליטים עלינו אחרים. ארצות הברית זה אבא שלנו. מדינת ישראל הוציאה לפני, לא יודע כמה שנים, הוציאה איזה מטוס מאוד מאוד מיוחד. מטוס, אין דברים כאלה, מטוס, איך קוראים לזה? מטוס, מטוס של מלחמה, כן? מטוס. רבותיי, תדעו לכם, ארצות הברית אמרה לעם, למדינת ישראל, תפסיקו, אנחנו לא מרשיכים להוציא את זה. אתם לא מוציאים מטוסים, לא מוציאים, אתם יודעים שלא מייצרים נשק במדינה, ארצות הברית למה שלנו. פה לא אסור למייצר כלום, אתה חייב לקנות מהם. הם האבא והאימא שלך. זאת אומרת, אנחנו נשלטים. כל אחד, הלו, מה אתם שווים? למה השם השליט עלינו את ארצות הברית? בואו נשאל את השאלה הזאת. למה? כי לא השלטנו עלינו את הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, לא תשמעו בקולי? לא תשמעו בקולי? אני אתן עליכם מר קשה כהמן. כך כתוב בחז"ל. אם אנחנו נמליך את הקדוש ברוך הוא, כמו שבראש השנה אנחנו אומרים, ותמלוך אתה השם לבדיך, ואנחנו והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוקי ישראל, אנחנו על הסוס. כל הבעיה שלנו מתחילה, רבותיי, מהקטע הזה שאנחנו מנסים להתכחש לאמונת אבותינו. לא מאמין בגאולה, לא מאמין את חיית המתים. מי אמר? זה הרבנים אמרו, זה המציאו. איך הביתה לך? להתווכח עם טמבלים, אין לי כוח. אם אתה לא מאמין בזה, אז למה אתה קובר את אבא שלך בקבר? יש כאלה שאני עם הקבר 50,000 שקל. תגיד לי, משלמים לך בזכר? קובר את אבא שלך בחצר, סגור, תלך. שים אותו בחצר, תשקיע אותו כל יום. עד הסתום. אם אתה לא מאמין בהשארת נפש, שרוף את אבא שלך במדורה. אמרתי לכם, קח בקבוק, שים בפנים קצת מהאפר. קום לנסוע כל פעם בשביל לבקר את אבא שלך בית העלמין, לנסוע עד ירושלים, גבעת שאול, גבעת זה, פקקים. יש לך אבא במטבח, בתוך בקבוק. כתוב אבא. בקבוק השני, אמא. בקבוק השלישי, סבא, סבתא, דוד, דודה, אח שלך. בר מנן, אתה בא למטבח, כל בוקר, בוקר טוב אבא, אמא, סבא, סבתא, אחי, אחותי, כפר עליכם! מה זה טוב מזה, תגיד לי? ייחוד המשפחה, אפילו אחרי המוות. אך מה, הייתה בעיה פעם, אמרתי לכם, אחד בטעות, במקום לקחת פלפל שחור, שם את אבא שלו על הביצה ואכל. מסכן, אכל את אבא שלו. תגיד, אנחנו מטומטמים, אני לא מבין. אתם חושבים שאני צוחק? יש היום, רבותיי, חברה, בא אליך הביתה עם קטלוג ומראה לך איך אתה רוצה שאנחנו נשרוף לך את הגופה. ויש לזה מחירון. עם דובדבן, עם קצפת, איך אתה רוצה שנעשה לך את זה? בבקבוק בצורה משושה או בצורת זה? היה אחד ביקש שישרפו אותו ויפזרו את האפר שלו עם כדור פורח בארבע קצוות הארץ. אולי הוא גלגול של זה, קטיטוס, מה שביקש גם כן. אנשים מטורפים, שואלים איזה ים של כסף. והחברות האלה יש להם קרמטורים, חסכה לתנור, קצת פלפל, קצת אורגנו, יאללה, יוצא להם פיצה. תגיד לי, המסטול, מה אתה משלם כסף ששרפו אותך? מה אתה רוצה? מה אתה אכפר? אתה מת, מה מעניין אותך, מה עשו איתך? שידעו לך לאכול לכלבים. יש לך בעיה עם זה? אתה מת, אין כלום, אין כלום. אם אתה לא מאמין בכלום, תן לכלב לאכול. לא חבל על החומר, אני לא מבין. יש פה בשר. לא חבל שלאכלו איזה עריות, נמרים, דובים, יש ספארי. תן להם לאכול. סלחו לי שאני מקצין, אה? אבל אם אנחנו כאלה משוגעים, בוא נהיה משוגעים עד הסוף. לא, כולם, אה, זה אבא שלי! זה היה אבא שלך, אח שלי. זה גופה. בוא נסביר עוד פעם. גופה, זה מה זה גופה? עצמות, בשר. לא תיתן לעריות לאכול, יאכלו תולעים. יותר טוב, אחי. הכל רוכש. פה בא אריה, אאו, באלגנטיות, נכון, כשהוא טרי, ונגמר הסרט. וואלה, לא חשבתי על זה. מתי חשבת פעם אחרונה? מישהו חושב פה במדינה הזאת? חוץ ממי שעוסק בתורה, אף אחד לא חושב. התקשורת חשבה בשבילו, וככה אמרו במפורש ברדיו, מפורש בטלוויזיה, מפורש בעיתונות,
מי זה עומד מאחרי הכתבה? איזה מדרוב אחד, זב ומצורע אחד, אני יודע מאיפה הוא בא. זה משוגע לגמרי, אנחנו משוגעים. אם אנחנו לא מאמינים בהשארת הנפש, בשביל מה אתה הולך להתפלל בקבר של אבא שלך, עושה יורצייט, תעשה השכבה, תעשה זה. בעניינים של הלוויות ובעניינים של שבעה, כולם נהיים מאמינים, בני מאמינים. אפילו הכי רחוקים. כבוד הרב, אתה רואה לפעמים אנשים, אין לה, אתה מדבר איתו על כיפור, הוא צוחק עליך. כבוד הרב, מה קרה? אמא שלי נפטרה. השם יעזור, נחמו נשמה. מה הדינים? מותר ללכת עם נעלי בית, אתה צריך ללכת עם נעלי זה? תלך אחי עם סקי. אתה מחלל שבת, אתה מדבר איתי על דברים די רבנן. פעם אמרתי למישהו, אמרתי לו, תגיד לי, טמבל! הוא הביא לי עצבים, שיגע אותי, הייתי שיעור קבוע שם, הוא אומר לי, הרבנים המציאים, הרבנים! יש אנשים חצובים, עומד ליד רב, ליד ציבור, הרבנים, אמרתי לו, אוקיי, הרבנים המציאים. אומר שהמצאות. כן, הרבנים, כל אחד אומר, טוב, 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 רגע. תגיד לי, רבנים המציאים, תגיד לי, אתה לא עושה מה שהרבנים, אני לא עושה מה שהרבנים אומרים. אוקיי, תגיד לי, אני אמרתי לו, קדיש, אתה אומר על אבא שלך, מה נראה לך שאני גוי? אתה נראה לי הרבה יותר גרוע מגוי, האמת, אבל אני לא אגיד לך את זה, כן? אוקיי, אמרתי לו, וקדיש כתוב בתורה? בטח! קדיש כתוב בתורה. עוד מעט, תראה לי כאן מי שברך בתורה. אמרתי לו, נשמה, קדיש לא כתוב בתורה. אין מצב! אמרתי לו, למה אין מצב? בגלל שנעלת? אם תמצא לי קדיש בתורה, הנה פה ליד כל הציבור, אמרתי לו, אני נותן לך 100,000 שקל. תזכור! אמרתי לו, חבר, אני זוכר. רק אני מוכן לעשות לך עסק הפוך גם, ואם לא תמצא מטה תיתן לי. הוא לא יודע מה כתוב בתורה, הוא יודע מה כתוב בתורה. הוא יודע מה כתוב בקוראן, הוא יודע, בקוראן הוא לא יודע מה כתוב. אמרתי לו, תגיד לי, ועוד שאלה לי אליך, השכבה כתוב בתורה? אמר לי, זה אל תגיד לי שלא, זה בליינד. אמרתי לו, כן, כתוב שצריך להשכיב אותך. מה אתה רציני, אין השכבה בתורה? אמרתי לו, לא, נשמע. אז מה כן? אמרתי לו, תדע לך שאפילו אבל זה לא מדאורייתא, זה מדרבנן. לא! לא, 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 לא. הוא אומר, אנשים משוגעים על כל המוח. הוא מנחש מה כתוב בתורה, אתם מבינים? כנראה שכתוב ככה. הרב אומר לו דין, כל הדינים האלה מדרבנן. עביר עשו עם נעלה, הכל זה מדרבנן. הרב אמנם לומד את זה, משוגעים בתורה סמכתא, וזה כל מי שילמד מסכת מועד קטן ידע ש... הלו. הלו, בן אדם. תתעורר על החיים שלך. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא כשיש מתים. אולי תאמין בקדוש ברוך הוא גם כשיש חיים. על זה נאמר, לא המתים יעללויה. יש כאלה מעללים את הקדוש ברוך הוא כשיש מתים. לא צריך שמישהו ימות בשביל שתעלל את הקדוש ברוך הוא. לא ימות כי יחיה ואספר מעשיה. כשאתה חי תעלל את השם. לא להיות פרעונים, אחים שלי. בואו לא נהיה פרעונים ולא נהיה שדונים. בואו נהיה בני אדם עם אמונה, עם שורשים, עם עוצמה. תלמד את הגמרא, תשאל את השאלות הנכונות, מותר לך לשאול ואתה צריך לשאול. מותר לך לשאול ואתה צריך לשאול, ומחכים שתשאל, ובליל הסדר אנחנו עושים את כל הפעולות וכל הפטנטים שהילדים ישאלו, כי זה המטרה של הסדר שילד ישאל. כי ישאלך בנך מחר למור. צריך לשאול. במקום היחידי שמחכים שתשאל שאלו. אבל תסתכל קודם כל במקורות. לא תמציא לי שטויות. תסתכל מה כתוב. תעבור על המקרא, תעבור על החזן, תעבור על הגמרות, תעבור על המדרשים. תסתכל, ואז פתח את הפה שלך, אח שלי, מה שאתה רוצה, על הכל יש תשובה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה לשמוע בשורות טובות, שלח לשמור את החיילים שלנו בריאים ושלמים לעבודתו יתברך, שלא יאונה להם כל אבן, שלח רפואה של מלכון הפצועים, שלח נחמה לכל המשפחות. שנראה בתחיית המתים בקרוב, שכל אלה שמתו, כל אלה שנהרגו, יקומו, בעזרת השם, יקיצו ורננו בשוכני עפר. נזכה לראות בגאולה שלמה, נשמע כל שופרו של משיח, אמן כן יהי רצון.